שולחן, הכל נופל לך, רגע, תודה. אוקיי, הפריק האחרון שלי, אני צריך מתנדבים מהקהל. אתה יכול לעזור לי? אני אחפש מתנדבים, אתה יכול לעזור? טוב, בבקשה, תנו למחיאות כפיים, מתנדב אחד, אני צריך עוד מתנדב גדול מהקהל. מתנדב מבוגר. מי זה יכול להיות? יש לנו כאן מתנדב אחד שמחכה למתנדב השני. יש כאן עוד איזה מתנדב שיכול לעזור לי? לעמוד? נו, בבקשה, לחיאות כפיים בינתיים. בשעות כפיים, מגיע לו, איך קוראים לך? אוריאל? אני מחפש עוד גבר חזק או אישה נועדת כמו אוריאל. יש כאן איזה מישהו שיכול להצטרף אלינו עד שימשיך המופע בינתיים? לא, אני מחפש איזה אבא. אבא או אח בן 15. טוב, אוריאל, בינתיים תעמוד פה. רגע, טנטן. אני לא יכול להתקרב להדברה פשוט. יהיה ציפופי. מרגיש טוב בינתיים? מרגיש חד. אני מחכה למתנדב אחד מהקהל, מבוגר, שיכול להצטרף אלינו. כן, מרגיש חזק, כן? אני עומד לעמוד לך על הכתפיים ולעשות ג'אגלינג, ואחר מכן להתאבק. אתם אולי ראיתם את זה בנינג'ה ווריור. אנחנו מחכים לידי... יש לנו? נו, בבקשה, לחיאות כפיים למתנדב הנוסף. אוריאלס, תכיר את השותף שלך לנאמבר. נדב, ידיים אחד על הכתפיים של השני, כן, יש להם מאוד מבחוץ. נדב, כשאני עומד לשניכם, כולם מוחאים כפיים בטירוף. כשאני מבקש שאני מוביל את הקלאבים, אני מבקש ממך לשים את הידיים האלה גבוה, אתה תוכל לו חזק חזק חזק. בוא נראה, למי יש ידיים יותר גבוהים שכוחן? אוקיי, אז נעשה ככה. להרים את הידיים גבוה, מרקיצים ישרים, הגודלים על הכתפיים שלי. בסדר? לא ככה, אלא ככה שמודים לאצבעות. אולי אני מבקש את האמא לכופף ברכיים, בסדר? טיפה. ואז אני אשב אותם חזרה. אוקיי, נראה לי שאני מוכן. נדב, אתה מוכן? לא, אתה צריך עוד. הבנתי, צריך עוד. אין בעיה, אין בעיה לסתוק את הזמן, זה חלק שאני מבחר ממנו כשאני עומד עליכם. חשוב לי שלא ייכנסו לבמה אף ילדים. יואו, איך אני מפחד. אולי איזה מתנדב אחד שיכול לעזור לי בכל זאת. תגיד, אתה זהבת? כן. אז אני צריך פה, בוא אתה, כן. קח את הקלאבים הירוקים האלה. כן. ואני עומד לעמוד על הכתפיים. אתה חייב לעמוד כאן, על הקו הזה. בסדר, על הקו הזה, ולא לזוז, רק לעמוד על הקו הזה. אולי אם אני צריך, אז לרוץ לא יכול להביא לי. כשאני עומד עליהם, אני שולח יד ואתם מביא לי קלאב. בסדר? מה זה הבא, אדוני? אני רוצה שאם אני עומד עליהם, אני לא מתקדם. מה, לעמוד עליהם? אתם מרגישים שהקשר ביניכם חזק מספיק? עוד לא, עוד לא. הם צריכים עוד זמן, בבקשה. קחו את הזמן. עשו קצת בונדינג. וואו. קצת ניסיתי למשוך את הזמן, אבל זה הזמן, נכון? לעמוד להם על הכתפיים! לעשות ג'אגלינג! לקפוץ חישוק אש! אוקיי, אתם אמרתם, הם החליטו. 3, 5, 7, הנה אני בא! רגע, לא לצחוק עדיין, לא לצחוק. אז תסתכלו עכשיו, תעצמו עיניים, יהיה לכם עשי בטוח. הנה, רגע, רגע, הנה, לא, לא, אתה בטוח? אבל בלי עיגוד זה קשה לי לעלות עם המוחים. רגע, אתם יודעים מה נזכרתי? רגע, אלה הם קסדות. תביא לי מהר את הכובע הזה, הצבעוני, הקסדה, כן, הרחוקה, כן. קדימה, אתה תגיע. הנה, אני רק אניח פה את הקסדה הזאת.
טוב ילדים, מה דעתכם על זה? הם לא מוחאים כפיים, הם רוצים עוד משהו. אני לא יודע מה הם מחפשים, משהו, איך? הקלאבים? מאיפה אני עכשיו אביא את הקלאבים? הירוקים האלה. מה? לא, מאחוריי? אז רגע, יאללה, אנחנו מחכים בעצם שהוא יביא לי את הקלאבים? בסדר, נחכה, מה אכפת לי? אולי אתם יכולים לעזור לו קצת ש... הקלאבים, רגע, לא. מה זה? זה רק קלאב אחד. לא טוב, לא טוב. צריך עוד אחד. עוד אחד, עוד קלאב. תודה רבה. הנה. רגע, צריך קלאב שלישי. קלאב שלישי, אתה יודע מה? בוא, תן לי את הקלאב השלישי, ואני מפנה לך פה את היד, ותן לי את הקלאב, נו, קרה, כואב להם הגב, ומילא, איפה אתה? איפה אתה? קדימה, נו, קובי. די, חביבי, חלאס, קדימה, זה לא מצחיק אותם, הם באמת כואבה. תעמדו ישר, תעמדו חזק, אני עומד לעשות ג'אגלינג על הכפתות שלכם. שלוש, ארבע מחיאות כפיים, ארבע, הופ. בשלב הזה הם בדרך כלל מוחאים כפיים חזק יותר! תודה רבה! אתם רוצים לראות טריק באמת מגניב? בטריק הבא, אני גל לוליאן, רגע, תפוס את הקלאבים, אעמוד על הכתפיים, וואו, של נדב, יואו, פעם חדה, אני אבקש מאוריאל להרים את הידיים שלו, מרפקים ישרים, תתרחק קצת אחורה בבקשה, ואני אעשה... עליית גובה שלי. ילדים, אתם מוכנים? לצעוק שלוש, שתיים, אחת. מחיאות כפיים בבקשה, למתנדבים האמיצים שלנו. תודה רבה. וואו, כמה זמן הם עמדו שם. רגע, רגע, רגע. הקסם בשבילך. כיפה לילה לראש. בואו חושב, יאללה, נמנו בבקשה, מחיאות כפיים, לא מתאבר על זה. איזה כיף, כל הכבוד, עבודה מעולה. תודה רבה. אני לא יודע אם נסיים את המופע או לקפוץ דרך חישוק אש. לקפוץ דרך חישוק אש? נסיים את המופע, נכון? זה מה שחשבתי. מי כאן רוצה שאני אסיים את המופע? מי רוצה שאני אקפוץ דרך חישוק אש? לא, נראה לי קצת על הסיפור הזה. אני יודע שכשאני מתחיל עם האש, אני לא יודע לאן זה ייגמר. אני מעדיף, הנה, ככה מוזיקה רגועה, לקפוץ? דרך חישוק אש? אתם בטוחים? טוב, נו, אם אין ברירה. אני אגיד לכם מה אני אעשה. קודם כל חשוב לי שתדעו, אין כזה דבר אש קרה. מה שעה, מישהו יודע להגיד? 10:05? למישהו יש אש אמיתית מהקהל, משהו שאנחנו יודעים שהוא לא אש קרה, אש ממצאת אמיתית, יש למישהו? יש לך? תודה רבה. זה אש, אדוני, רגילה, נורמלית. הבעיה היא שעם הרוח פה שום דבר לא נקלט, אה? אני אגיד לכם מה אני אעשה. אני אשים אותו כאן לייבוש קצת, כי הרטבתי אותו במים. ממש... לא, זה מפחיד, זה מפחיד, נכון? מי כאן חושב שיש כזה דבר אש קרה? מי חושב שזאת אש חמה? תשאירו את היד קדימה ותגידו לי אם זה חם או קל. חם מאוד. קל? מה אתה אומר? זה חם או קל? לא, רק את היד, לא את הראש, כי לראש יש שיער. יודעים, חברים, יודעים מה עושים בחנוכה, נכון? מסובבים סביבונים. כן, למחוא כפיים אם אתם חושבים שזה יצליח. שאני אעשה עם זה? ג'אגלינג אני לא יכול לעשות עם זה, מה פתאום, אני אגיד לך מה אני יכול לעשות. מה אתם אומרים על זה? רגע, אוי לי, אוי לא, אוי לך, אוי!
Άρα θέμενε χθε. Δεν χρειάζεται να πάει μακασά. Μα, τα χρέμ. Μα λαθώτ. Μα πιτώμ λα. Αν εγγύλε θα μάνει έχω λαθώτ. Αν έχω λιζόγκ εχάτ γεβόα. Κσατέ μου είμαι το κορφέτ γεβόα του τσοκίμ. Αααααα. Τι θέλε. Τι τσικού μακά. Αααααα. Αν τσακού. Λα χαμπλε μου τσακού μουσίκ τεζάτ. Αναχνου μεσεμίν πα. Βοχίμ. Αβάι. Νου. Αν είμαι νεσέ. אחר כך אנחנו נחבר. לא יודע איך זה קרה. לעשות? לא לעשות, נכון? אני אעשה כמה טריקים אחרים בינתיים. תראו את זה. אפשר מחיאות כפיים. למה אני תמיד מפיל אותי בכוונה? אל תדאגו. אחד ג'אגלינג. הלאה, אפשר עכשיו, כן, זה הזמן שבדרך כלל מוחאים כפיים. שלוש, ארבע, וואו. תודה רבה גבירותיי ורבותיי! וואו. מוכנים? שלוש, ארבע. לא צעקו כל כך, בואי נעשה שוב. שלוש, ארבע. שלוש, ארבע. שלוש, ארבע. וואו, חמש, שבע, תודה רבה, ואני אגיד לכם מה, לטריק האחרון שלי, אני צריך שוב פעם שני מתנדבים מהקהל, שיחזיקו את חישוק האש, שאני גל לוליאן קופץ דרכו. אני רוצה, רגע, בשביל זה אני מכבות את ה... סליחה, זה קרה בטעות. אני מכבה עכשיו, ותודה רבה, ושלום לכולם, חג שמח! מעצבן מאוד. תודה רבה! אני יודע שהם מסתכלים עליי כאילו הם מחכים למשהו, לילדים, למה אתם מחכים? שוק האש? את בטוחה. טוב, היא ביקשה את זה חברים, שימו לב, אני גל לוליאן, ותקפוץ זה בשוק האש, אומנם זה מפחיד, אבל מישהו צריך לעשות את זה. אתה אולי מוכן לעשות את זה אדוני? תקפוץ? אתה רוצה? לא. מי יכול לקפוץ? לא, מבוגרים, אין ניתוח על ילדים בדרך אש, אני מצטער. מי יכול להחזיק בבקשה את החישוק האש הזה? אני צריך את זה, אתה? דרשי, או... אין בעיה, רק רגע, רק רגע. אוקיי, הנה זה בא. אני גל לוליאן, עומד לקפוץ דרך חישוק האש. שלוש. רגע, אתם יודעים מה? אנחנו... אין ביטוח לחישוק האש. אני צריך לעשות משהו יותר מדהים בינתיים, עד שנקבל אישור ממכבי האש. עכשיו... קצת מזה... אני מכין לכם פה סופגניית אש עצומה. חכו ותראו. אני גל לוליאן עומד לנופף בשני כדורי אש המוות האלה. כאשר הם דולקים באש בוערת חזקה. ומיד לאחריה אני אקפוץ דרך חישוק האש העצום הזה. רק לפני זה, שימו לב, אני אוסיף קצת מאבקת הקסמים. שתוסיף לכם קצת ניצוצות פה. ילדים, בינתיים, איך הולך במופע?
svakako pamti. A te muci mi hoć, jo te veš, jo te vi sakana, תודה לך גברתי שאמר שלו, יש כאן אחת שמתחשבת בי ואכפת לה, תודה רבה על זה אמת. בשביל השאר, אני אעשה את זה. מה זה זה? אתמול אני עשיתי, קצת קיבלתי צביעה באף, ולהגיד רק לסביר את זה קודם, וסיבה. אתם מוכנים? תזכרו, אם יש משהו שאתם אוהבים, תמצאו כפיים חזק, בסדר? אוי, מה יקורא? מאוד הרבה יקורא. מוכנים? שלוש, ארבע.